אתה קורא נפלא, צרה, סגול. זאב וכלב, כתבה ריקי זקן. זאב רעב, אל היער, מיהר. השמיים תחלת, והיה שמש, פגש זאב, כלב. שב כלב, הקשב, אמר זאב לכלב, אני רעב. הכלב קם, נבח הבהב, קשקש בזנב, רץ, והזאב רץ אחריו. בערב פגש ילד, זאב וחלב. הכלב עייף, השמש נעלמת. רץ זאב אחרי ארנבת. ביי ביי.